מה נעשה? הוא יהרוג אותנו. אני מתקשר למשטרה. אל תתקשר למשטרה, אז הוא באמת יהרוג אותנו. זה לא הגיוני. אם הוא צריך אותנו, הוא לא יהרוג אותנו. זה שאנחנו הולכים לגנוב עכשיו כתר ממקדש, זה כן הגיוני לך? לא, זה גם לא הגיוני. למה שהוא יגיד לנו לגנוב את הכתר? זה ברור שאנחנו לא פושעים. בדיוק בגלל זה, רוצה שאנחנו נהיה המנקיז שלו. מנקיז? קופים. כן, אני יודע מה זה, אבל מה זה אומר? שהם יתפסו אותנו, אנחנו נשב בכלא במקומו. זה מה שזה אומר. לא, אבל נגיד להם ששלמה הכריח אותנו. ואז היא המילה שלו נגד המילה שלנו. ואני יודע בטוח שעם כל הכוח והכסף והאנשים והקשרים שלו, אנחנו אלה שנשלם את המחיר. וואו, במה סיבכת אותי? במה? אני? אני? אתה לא מתבייש? זה המשלוח שלך. ואם היית עושה אותו, לפחות אומר לי שיש משהו בתוכו, לא היינו מגיעים למצב הזה בכלל. מאיפה אני אמור לדעת שיש בפנים טבעת של 500,000 שקל? ואני אשם שנתת אותה להומלסים? טוב, תירגע. זה גדול עליי. אני לא הולך לכלא, קוצ'יק. תירגע, אחי. אתה יודע שמת יכול לגרום לך להתקף. ולעשות שוד לא יכול לגרום לי להתקף? לא בא לי עכשיו שתפרקס לי פה לרצפה. לקחתי את הכדורים שלי. אל תדאג לזה. יופי. סבבה. טוב, בוא נחשוב ברגוע, אוקיי? מה עושים? מה זה מה עושים? אני לא חלק מזה. לא אכפת לי מה. אני לא איתך בזה. אני לא עושה כלום. אז אתה משאיר אותי לבד? מצטער, אחי. מצטער. הבנתי. כל כך מהר אתה שוכח מי הציל לך את החיים? לא, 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 אתה לא תיקח אותי לשם. מה, בגלל שהצלת את החיים שלי בתירומות, אני עכשיו צריך להצטרף אליך למשימת התאבדות הזאת? ואם תחליט לקפוץ מהגג, אז אני אמור להצטרף וגם להביא משהו טעים לאכול? לא, כי גבר צריך לשים לעצמו גבולות, למצוא עמוד שדרה ולמתוח קו אדום. ואני את הקו אדום שלי מותח כאן, קוצ'יק. אני מצטער. סיימת? כן. יופי. אז אתה איתי בזה או לא? ברור שאני איתך. מה עושים?